שלום, שמי דוקטור דניאל שינר, אני מומחה בכירורגית ילדים והומאופתיה מודרנית. אני עובד ככירורג ילדים בכיר בבית החולים תל השומר במחלקה לכירורגית ילדים. באתר שלי תמצאו מגוון של מוצרים הומאופתיים מתקדמים, פרי פיתוח וניסיון מחקר של שנים רבות, שפותחו במטרה לטפל במגוון בעיות שכיחות ומטרידות מאוד. באתר תוכלו למצוא לדוגמה תכשיר להגברת המערכת החיסונית, תכשיר לטיפול ברפלוקס בתינוקות, טיפול ביבלות ויראליות מולוסקום בילדים, תכשיר לטיפול בהגדלת השקד השלישי, וכן תכשירים לטיפול בדלקות אוזניים וגרון חוזרות, לבעיות של גיל המעבר אצל נשים ועוד. כל התכשירים מיוצרים בתנאי מעבדה מחמירים, בתנאים סטריליים לחלוטין, ותחת פיקוח מחמיר ביותר, באישור משרד הבריאות. המינון לתכשירים השונים הוא לתינוקות עד גיל שנה 5 טיפות 3 פעמים ביום, לילדים מגיל שנה עד שנתיים 7 טיפות 3 פעמים ביום, ולילדים מעל גיל שנתיים ומבוגרים 10 טיפות 3 פעמים ביום. בכל שאלה או בקשה ניתן לפנות לטלפון 052-280-7771 ונשמח לעזור ולייעץ בכל עת. אני מאחל לכולכם רפואה שלמה, בריאות טובה ושימוש טוב ומושכל במוצרים, כדי שנוכל להביא בריאות והרווחה למטופל ולמשפחה הסובבת אותו. כל טוב.